013. Night Vision. חברים יקרים, אני שמח להגיע לסדרה הבאה שלנו היום. גם הסדרה האחרונה שלנו היום. בשלב רבע הגמר, היום הראשון בעצם שלו. הוא יימשך שבוע הבא, אבל לפני זה. שחקנים שלנו! קפרוטוס הכחול, רים גלקסי וור. היריב שלו, קטרן האדום, PW Gaming Globex. אז PVT, המפה הראשונה היא כמובן דייבריק כאן, ו... PVT בדייבריק הולך להיות מעניין. אני חושב שזה מפה יחסית מאוזנת ב-PVT. הבעיה היחידה שאני רואה במפה הזאת, זה האזור הזה, או יותר נכון, נסתכל על הטיפה על האזור הזה של גלקסי וור, במידה וגלקסי וור רוצה לקחת בסיס שלישי. וגלובקס מצליח לשים כאן וייקינגס בתזמון טוב של 14 דקות. זה הולך לתפוס את גלקסי וור לא מוכן, בהנחה והוא ילך על קולוסוס טק. אבל כמובן, אנחנו מדברים על שנות אור מעכשיו. חוץ מזה, המפה הזאת בסדר גמור. והשחקנים האלה הם בסדר גמור. ויהיה כאן חם ומגניב. בחוץ קר, פה חם, חברים. בינתיים, משחק סטנדרטי לחלוטין. גלובקס לא שם גז, ילך כנראה על ה-One Rex Expand. גלובקס גם כן עושה סקאוט, רואה מה ליריב שלו יש. גלובקס עומד עכשיו להתרחב. וגלקסי וור, מה גלקסי וור עושה? יש לנו פה זילות עם קרונובוסט עליו. יכול להיות שנראה אותו מפעיל קצת לחץ מוקדם על היריב שלו. אנחנו נחכה ונראה את הבנקר. אני מאמין עולה כל רגע לגלובקס. יש לו כבר SCV מוכן. מאחורי זה, אבל קודם כל, הוא דואג לעכב טוב טוב את ה... את הבסיס של היריב שלו כרגע. גלקסי הוא רוצה להתרחב ומוצא את זה. והאם הוא בוחר להתרחב או שמה הוא בוחר לעשות משהו אחר? הבונקר במחצית הדרך ועלול לפגוש בזילות זוהם. בינתיים, סטוקר נוסף שמגיע לפה. לא, זה לא סטוקר נוסף, זה אותו סטוקר הראשון שיצא. הוא נאלץ לגרום לפרשר הזה, לא לעבוד יותר מדי. ואו, יש לנו פה גלובקס יוצא פה עם כמות גדולה מאוד של SCVs. אולי פחד פה טיפה מפרשר מוקדם? בכל מקרה זה מאחורינו, כי הבונקר הזה הסתיים, המרינס בפנים. גלובקס בינתיים מעכב פה במשך כל כך הרבה זמן את הנקסוס הנוספת של גלקסי וור. פולו-אפ של גלובקס, שני ברקסים, סך הכל שלוש, סטנדרטי לחלוטין. טווילייט קאונסל מגלובקס, סליחה, לא מגלובקס, נו, באמת, רואי. כמובן מגלקסי וור. הרגשה שלי זה שאנחנו הולכים לראות כאן דיטיז מהירים, במיוחד לנוכח העובדה שיש כאן סניקי פרוב. ודיטיז מהירים יכולים לעבוד פה טוב מאוד, אבל עם פתיחה כזאת יש סיכוי מאוד טוב שאנחנו נראה Engineering Bay. גם כן, לא כזה מאוחר מגלובקס. הדארק שריין מגיע, ועכשיו ה-SCV הזה היה קרוב מאוד להיכנס למיין פה, אבל גלקסי וור עם פיזור טוב מאוד של כוחות מצליח למנוע את זה, ושימו לב לזה, יש כאן סקאוט מרין. של גלובקס, כל כך חשוב. הוא הולך אפילו, לא,
הוא לא הולך, הוא לא הולך, הוא לא הולך. אמרתי, הוא הולך להגיע לפה, הוא הולך לראות את הפרוקסי פיילון, ואולי הוא יתחיל לחשוד. אוי אוי אוי, אבל גלקסי וור, לא שם פה פיילון. גלקסי וור, what are you doing? גלקסי וור, סטאפ! בינתיים גלובקס מתקדם עם כוח קטן של מרינס כאן. אבל גלקסי וור חוזר לכאן. הפרוב הזה לא חושב פעמיים, לא מאסס, לא פוחד יותר מדי. הדארק שריין עומד להסתיים. הגייטים הנוספים האלה הולכים להסתיים פחות או יותר באותו זמן. אפילו בדיוק באותו זמן, ייקח להם אבל עוד כ-10 שניות. לעשות את הוורפין שלהם. גלובקס עם פקטורים. יש לו 53 אנרגיה, אם הוא מבזבז את זה על מיול. אבל זה לא משנה, יש לו כאן מיסיל טורט. עם אנג'ינירינג ביי. זה לא משנה. וזה המהלך המסוכן ששחקני פרוטוס עושים עם DTs. אבל ה-DTs האלה יצליחו להיכנס לפה. אחד יצליח להיכנס. אחד יצליח להיכנס, האם הוא יצליח לעשות נזק מינימלי לחלוטין. וגלובקס עכשיו יודע, אני ביתרון מטורף. גלובקס יודע את זה, אנחנו יודעים את זה. זה הבעיה בבילדים כאלה מפרוטוס שהם בליינד. הם בליינד ויש להם הארד קאונטר. וגלובקס עכשיו יכול לנצל את זה לדרופים בצורה מאוד מאוד יעילה. כי לגלקסי רור כרגע אין תשובה לזה, גם אין בלינק, יש לנו צ'ארג' בדרך. דאבל מדיבקס עומדים לצאת בקרוב, וזה הולך לסמן לגלובקס, היי, תהיה אגרסיבי. הולך להגיע לפה עם חלק נכבד מהמרינס, הולך לעשות פה איזשהו איגוף. ארקונים בדרך, טמפלרס גם כן עומדים להצטרף אלינו בקרוב, אבל גם שימו לב לזה, כל הטק של גלקסי וור במיקום כל כך כל כך פגיע. אם יהיה כאן דרופ, הטמפלר ארקייבס, הביטיז והטווילט קאונסל יכולים ליפול, וזה עלול להיות הסוף של גלקסי וור במשחק הזה. עכשיו גלקסי וור מודע לעובדם שיש מדיבקס בחוץ, ואם גלובקס לא תוקף כאן ולא מנצל את יתרון הדרופים שלו, הוא זורק אותו לחינם. צ'ארג' עומד להסתיים, ונגד מרינס בלבד יש מצב שהכוח הקטן הזה דווקא עלול לעשות הרבה מאוד נזק לגלובקס עם פורס פילדים טובים, עם פוקוס פייר טוב של ארקון. אבל אתם יודעים, דרופ הוא דבר מאוד מאוד יעיל, וגלובקס יודע את זה. הוא הולך להגיע לפה, והוא הולך לסגת רק משתי סטוקרים, וזה טיפה חבל, כי הוא היה יכול להגיע לפה ולעשות הרבה יותר נזק מזה. בינתיים, גלקסי וור מחכה. עכשיו מגיעים לפה שני הטמפלרס שצריכים לתת את אותות הפידבק שלהם, והנה הפידבקס מגיעים. אבל הדרופ הזה נכנס כליל, הארקון הזה הולך להסתיים, והשאלה, האם הם יתפסו פה עוד טק איכותי? האם הם יצליחו לעשות פוקוס דאון לטמפלר ארקייבס? אם כן, אוי, זה מכה קשה לגלקסי וור שהולך להפסיד את הספלאש דמג שלו. מכה קשה לגלקסי וור שהיה באמצע חקירה של הסטורם, ולא יהיה לו ספלאש דמג, ומול הרבה מאוד מדיווקים ומול קומנד סנטר שלישי כבר מגלובקס, הנושא הזה עלול להיות מאוד בעייתי. מורדר ראשון בשדה, נכון? מורדר ראשון, ונראה לי שהייתה שם איזושהי צליפה יכול להיות באובזרבר? אני אומר יכול להיות, כי לא נראה לי שיש רובו לגלקסי וור, לא מסתמן שלא. עם כמות גדולה של מדיווקס, גלובקס יהיה פה מאוד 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 חזק. לצערו אבל אין לו הרבה מוראברס, ומה שזה אומר, זה אומר שאין הרבה קונקסיב שלס. גוסט אקדמי בדרך. גלובקס עומד להיות 1-1.
גלקסי וור צריך עוד מספר שניות כדי לסיים את האחד-אחד שלו. אנחנו רואים אותו עכשיו יוצא כאן מהמיין שלו, הולך להבין מול מה הוא מתמודד, וגלובקס, האם הוא בוחר לתקוף? בוחר בשלב זה של המשחק לא לתקוף. דיטיז ימשיכו לעשות פה וורפין, סטורם עומד להסתיים, ויש לנו טמפלר אחד שעושה וורפין, אני לא יודע איפה. יש לנו כאן נינג'ה אקספנשן מגלקסי וור, שזה בחירה מאוד מעניינת, במידה ולא יעשו לזה סקאוט. גלובקס יחשוב שהמצב שלו מעולה, שכן הוא שלושה בסיסים מול רק שניים. שימו לב אגב למיקום המאוד חכם של הבונקר הזה, מאחורי מיסל טורט, מאחורי סופליי דיפוז. הולך להשאיר כאן ארבע מרינס שישמרו על המוצב הנידח הזה כאן בשלישי שלו, אבל יש כבר גוסטים בחוץ, וכשהגוסטים האלה בחוץ זה אומר שגלקסי וור יכול להיות פגיע. מה זה פגיע? סופר פגיע עכשיו למתקפה, כי במידה מאוד גרידי מגלקסי וור, לוקח בסיס רביעים. הגוסטים הללו יפגעו, אם הם יפגעו בארגונים, אם יפגעו בהיי טמפלר, לא יהיה ספלש לגלקסי וור, וזה הולך להציב אותו במצב גם ככה בעייתי. 164 סופליי מול 125, שחקנים יחסית שווים באפגרייטס. גלקסי וור טיפה מקדים את היריב שלו. אנחנו רואים פה דרופ, או יותר נכון התקפה משני כיוונים בו זמנית, וגלקסי וור הולך להפסיד את הבסיס הזה, הוא לא יוכל להגן עליו. שני טמפלרים מגיעים לפה כדי לעשות מה שהם צריכים לעשות. איפה הגוסטים? אני מחפש את הגוסטים, הנה הגוסטים. גוסטים פה מאחור, אני לא יודע מה הם עושים שם. הנקסוס, פרוקסי נקסוס הזאת, נפלה. גלקסי וור יודע שהוא יצטרך להתמקם בבסיס אחד, הוא לא יכול להיות יותר מדי גרידי, הוא היה גרידי עד עכשיו. מי שכן גרידי זה זה גלובקס עם עוד ארבעה קומנד סנטרים. ועכשיו אנחנו הולכים לראות את האנגייג'מנט הזה במרכז המפה, הנה זה מגיע. אבל גלובקס אומר, אני לא נלחם פה, אני נוסג לאחור כי אני תוקף משני כיוונים. אתה תחשוב שאני פגיע, אבל אני בעצם הולך לעשות לך פוקוס דאון פה לנקסוס, או לפחות ככה זה נראה שזה מה שמתכוון לעשות. בזמן הזה הוא הולך להיכנס עם כל הכוחות שלו למיין. אוי לא, אוי לא, זה כמו דום דרופ, רק הרבה יותר גרוע, כי זה אפילו לא היה צריך דרופ. תופס פה את האפגרידים בעודם נחקרים, הולך לתפוס הרבה מאוד עובדים, וגלקסי וור נאלץ לחזור לבסיס שלו פה, וגלובקס הולך לתפוס פה את הדיטיז, את הטמפלר הארקייבס, את מרבית הכוחות, ופשוט לברוח מכאן. והנזק, אוי הנזק. אוי! אוי! איך פספסתי את זה? אמרתי ניקח דקה לנשום בזמן הזה. אני לא ממש פספסתי את זה. אני רוצה להגיד לשחקנים האלה לצאת מהמשחק כדי שאני אוכל ללכת לריפליי ופשוט לתפוס את הרגע הזה. יש פה טמפלרים בתוך וור פריזם שפשוט צלפו בכל כך הרבה מדיווקס מגלובקס. זה שיר אותו לפי דעתי עם שני מדיווקים בינתיים על המפה בלבד, יש שלושה. אוי אוי אוי, זה יכול להיות מכה קשה לגלובקס וגלקסי וור, במידה והוא תופס פה אינגייג'מנט טוב לפני שהקומנד סנטר הזה הופך לפלנטרי פורטרס. המשחק הזה יכול להתהפך בין רגע, הכל שאלה עכשיו של מי תוקף, מה, מתי, איך, למה, כמה. הרבה גוסטים מצטרפים עכשיו, ושימו לב לוורפריזם הזאת שעכשיו מגיעה לפה, מנחיתה דיפטיז שהסטורמים שלהם לא מצליחים לעשות יותר מדי נזק. עוד גוסטים מגיעים לפה אבל בעמדה לא טובה, אבל הביוקול מגלובקס פשוט גדול מדי בשלב הזה של המשחק.
147 סופליי מול 80 סופליי. לא משאיר פה מקומות לתהות בהם מה יכול להיות. הבסיס השלישי של גלקסי רק עכשיו מסתיים, בעוד ששימו לב כמה קומנד סנטרים גלובקס מחזיק ברשותו, וללא ספלש דמג'. נכון, אין ספלש דמג' יותר לגלקסי וור, הוא מסתמך רק על גייטווי טק, בעיקר כרגע על זילוטים. אין הרבה מה... הוא לא יכול לצאת מזה יותר מדי. עוד ניסיון כאן של גלקסי וור. נכשל. וגלקסי וור, הוא מבין. הוא מבין יותר טוב ממני, הוא מבין יותר טוב מכם, הוא מבין יותר טוב מגלובקס, שהמשחק הזה כבר לא בידיים שלו. אבל הוא עושה מה ששחקן טורניר צריך לעשות, וזה להראות חוסר ויתור מוחלט. להראות שהוא נלחם עד הדקה האחרונה, שהיריב שלו לא יחיה אותו בקלות. גלובקס, שחקן סבלני, שחקן סבלני מאוד, הולך לראות שהוא מתמודד מול מקסימום שלושה בסיסים פרוטוס. הוא יודע שהוא במצב הרבה יותר טוב ממנו, אפילו מייצר לנו פה באטל קרוזרים. יש לנו כאן באטל קרוזרים on the way, ומול אפס אנטייר, הייתי אומר שזה החלטה לא רעה בכלל. בכל מקרה, הוא לא יצטרך את זה. הוא יגיע לפה עכשיו, אנחנו נראה כאן את ה-EMP. הצ'ארג' לא צלל, עם החטור. אוו סופי. גלקסי וור, מבין שזה הסוף. למשחק הזה.